מסכת חולין דף כ"ד, מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ג עמוד ב' במשנה, בערך 10 שורות מלמטה. אומרת המשנה, כשר בפרה פסול בעגלה, כשר בעגלה פסול בפרה. אנחנו יודעים שפרה אדומה שוחטים אותה מן הצוואר, בעגלה ערופה רופאים אותה מהעוף. אז מה שכשר בפרה פסול בעגלה, מה שכשר בעגלה פסול בפרה. זה הגמרא מסבירה את הכל. תנו רבנן, פרה בשחיטה כשרה בעריפה פסולה. פרה אדומה צריכים לשחוט אותה, לא לערוף אותה העורף מאחורה. עגלה בעריפה כשרה בשחיטה פסולה. נמצאת, מה יצא לנו? כשר בפרה פסול בעגלה, כשר בעגלה פסול בפרה. שאלת מה בתה, פרה כשרה בעריפה, רגע, עגלה רופא, מה רופאים אותה? עם גרזן? עם קופיץ, כן, עם חרב. אומרת הגמרא בתה, פרה כשרה בעריפה מקל וחומר. אולי אני אגיד לך שהפרה תהיה כשרה בעריפה מקל וחומר. או מה עגלה שלא כשרה בשחיטה או כשרה בעריפה? עגלה לא הוכשרה בשחיטה, הוכשרה בעריפה, פרה שהוכשרה בשחיטה, אין עוד דין שהוכשרה בעריפה? אולי את הגמרא קרא, כתוב ושחט וחוקה בשחיטה אם, בעריפה לא. לגבי פרה אדומה נאמר ושחט אותו לפניו, וזה נאמר, זאת חוקת התורה, כל מקום שנאמר חוקה, ככה זה ולא בצורה אחרת, דווקא בשחיטה ולא בעריפה. שאלת הגמרא... רגע, מה בכלל השאלה? אבל העגלה הרופאה רגע ככה אסורה בהנאה. מי אמר בכלל זה נקרא דרך הכשר? זה סתם? לא, לא הבנתי. מה הקשר בין אסור בהנאה? לא, זה בכלל לא. מי אמר זה בכלל נקרא הכשר? זה כמו, זה נקרא... נקרא דרך להעמיד אותה שיר. לא, אנחנו זה נקרא קורבן, איך אנחנו אמרנו ונכפר לכל עמו ישראל, זה כמו חטאת. אותו דבר גם פרה אדומה נקראת כמו חטאת. למה נדע חטאתי? למדנו את זה כבר. אומרת הגמרא ככה. אמר קרא בשחט וחוקה. בשחיטה אם בעריפה לא. אז יצא לנו מכאן ככה, מכיוון שכתוב ושחט לגבי פרה אדומה, וכתוב שם זאת חוקת התורה, אז אי אפשר לעשות קל וחומר כדי להגיד שגם תוסיף לזה גם עריפה. שאלת הגמרא, מה וכל אחד הכתיב בחוקה לא דרשים לקל וחומר? מה אתה רוצה להגיד? כל מקום שנאמר חוקה, אז זהו זה ולא אחרת, ואי אפשר לעשות שינוי בקל וחומר? ואגבי יום הכיפורים הכתיב בחוקה, ולגבי יום הכיפורים, אז נאמר חוקה ביום הכיפורים, כתוב לחוקת, איך הפסוק הזה? לגבי יום הכיפורים כתוב חוקה בסוף הפרשה. ובכל אופן הגמרא אומרת, אף על פי שכתוב בזה חוקה, ותניא ועשהו חטאת. הגורל עושה חטאת, בין השם עושה חטאת. הכוונה היא כזאת, שיש לנו את שתי השעירים, שעיר אחד להשם, שעיר אחד לעזאזל. והפסוק אומר, והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל להשם ועשהו חטאת. מכאן למדנו שהגורל עושה חטאת, ואין קריאת שם עושה חטאת. הכוונה היא כזאת, אם הוא היה אומר, הרי זה חטאת, זה לא עושה זה חטאת. אומרת הגמרא, למה? שיכול והיה לו דין. הרי היה לנו קל וחומר. מה במקום שלא קידש הגורל קידש השם? הרי במקום שלא קידש הגורל מתי זה? מדובר כאן כשבן אדם הביא שתי תורים ובני יונה, הביא כן. אז עכשיו, כנאי זה וכן לדעות, אז הגורל לא מקדש אותם, אבל ברגע שהוא לוקח את זה ואומר, הפריש את זה לחטאת וזה לעולה, אם הוא שינה את זה, זה פסול. אז אומה במקום שלא קידש הגורל קידש השם, מקום שקידש הגורל לא מדין שקידש השם, אומה במקום דהיינו לגבי קינים, לא קידש הגורל בכל אופן קידש השם, לגבי השעיר להשם, השעיר להזל שקידש השם, אין זאת אומרת, מקום שקידש הגורל לא מדין שקידש השם, תלמוד לומר ולכן צריך כדי למנוע את הקל וחומר הזה, צריך ועשהו חטאת, שהגורל עושה חטאת ואין השם עושה חטאת. אז אם כן, למה צריך ועשהו חטאת? זאת אומרת, הכוונה מהמילה ועשהו חטאת לומדים את זה, שאל תעשה קל וחומר כדי ללמוד שאפילו שם יכול לגרום לו להיות חטאת, אלא רק הגורל עשה אותו חטאת. אומרת הגמרא, אם כן, תאום את הכתב בחמנה ועשהו חטאת. זה הטעם שהתורה כותבת ועשהו חטאת על ידי הגורל, אלא ואחי דרשין על קל וחומר. אז אם כן, אתה רואה, אף על פי שכתוב שם חוקה, היינו אומרים קל וחומר, ולכן צריך את המילה ועשהו כדי להגיד לנו שדווקא, או שהגורל עושה חטאת. אז אם כן, גם כאן אותו דבר. נכון שכתוב חוקה לגבי פרה אדומה, ויש לך קל וחומר כדי להוסיף עריפה, אז בקל וחומר תוסיף את העריפה. אומרת הגמרא, נכון, אתה צודק, אפשר לעשות קל וחומר, אבל מי את רחמנה גבי עגלה הערופה, זאת בעריפה ואין אחרת בעריפה. הכוונה היא כזאת, לגבי עגלה הערופה נאמר עגלה הערופה, משמע מכאן, זאת בעריפה, דווקא היא בעריפה, ואין אחרת בעריפה, הכוונה, שום דבר לא בעריפה אחרת, כולל גם כן פרה אדומה. עכשיו הגמרא אומרת מסביב, מהצד השני, ותהיה עגלה כשרה בשחיטה מקל וחומר. אז עגלה הערופה, נעשה קל וחומר, והיא תהיה כשרה בשחיטה. ומה הפרה שלא הוכשרה בעריפה כשרה בשחיטה? פרה אדומה שלא הוכשרה בעריפה היא תהיה כשרה בשחיטה. עגלה שכשרה בעריפה אין עוד דין שהיא כשרה בשחיטה. אמר קרא וערפו העגלה בעריפה אין בשחיטה לא. אז בעצם כאן נאמר כאן וערפו העגלה.
הכוונה, העריפה הזאת זה רק, העגלה הזאת היא דווקא בעריפה, אבל לא בשחיטה, אם כן יצא לנו מכאן, שיש לנו שתי פסוקים, ועשהו חטאת, מה שאנחנו אמרנו, ועשהו חטאת, סליחה, מה שאנחנו אמרנו לגבי עגלה ערופה, נאמר עגלה הערופה, ומה שאנחנו אמרנו בעריפה, הנה עגלה הערופה, מה שאנחנו אמרנו וערפו העגלה, שדווקא היא בעריפה ולא בשחיטה, אומרת המשנה, כאשר בכהנים פסול בלוויים, כשר בלווים פסול בכהנים, והגמרא תסביר מה כשר בכהנים ומה פסול בלווים. אומרת, מה כשר בכהנים ופסול, מה כשר בלווים ופסול. תנו רבנן, כהנים במומים פסולים ושנים כשרים. לגבי כהנים, יש לו מום פסול, אבל אם הוא בן 90, בן 100, אין בעיה, הוא כשר. אבל לוויים במומים כשרים ושנים פסולים. הלוי, אם יש לו מום, הוא כשר. אבל אם יש לו שנים, דיינו עבר את גיל 50 שנה, או שעדיין לא הגיע לגיל 30, כמו שנראה לכמן בגמרא, אז זה פסול. אומרת הגמרא ככה, נמצא כשר בכהנים פסול בלווים, הכוונה השנים שכשר בכהנים פסול בלווים, כשר בלווים הכוונה בעלי מומים פסול בכהנים. שואלת הגמרא מינה הנמיל, מאיפה אתה יודע את זה? אומרת הגמרא דתנו רבנן, זאת אשר ללוויים. עכשיו כל הפסוק הזה מיותר, מכיוון שכל הפרשה בלוויים זה, והיה יותר טוב בין 5 ו-20 למעלה. מה אתה אומר זאת אשר ללוויים? אומרת הגמרא, מה אתה בוא לומר? למה היית צריך להגיד את המילה זאת אשר ללווים? היית אומר ככה, מבין 5 ו-20 שנה ומעלה, בוא לצבא צבא, בעבודת אוהל מועד. למה אתה מוסיף ואתה אומר זאת אשר ללווים? אומרת הגמרא, לפי שנאמר, בין 50 שנה שוב לימדנו ללווים שהשנים פוסלים בהם. מכיוון שאנחנו לומדים בין 50 שנה ישוב, הכוונה עד בין 50 הוא עובד. נראה לי כמה, זה מדובר דווקא לגבי הלווים של במדבר. אז אנחנו לומדים שהשנים פסל בהם. יכול מומים פסולים בהם? היית חושב להגיד שגם מומים פסול בהם, ודינו. ומה כהנים שאין שנים פוסלים בהם, מומים פוסלים בהם? לגבי כהנים גיל לא פוסל, מומים פוסל, לוויים שהשנים פוסלים בהם, ולוויים שיהיו מומים פוסלים בהם, אבל אצל לוויים שהשנים פוסלים בהם, על אחת כמה וכמה שמומים יהיו פסולים בהם, תלמוד לומר זאת אשר ללוויים. זאת, זאת ללוויים ואין אחרת ללוויים. הכוונה היא כזאת, הלוויים רק השנים, אבל לא דבר אחר, הכוונה לא מום. אבל מום לא פוסל. יכול יהיו הכהנים פסולים בשנים, היית חושב להגיד לי שהכהנים יפסלו בשנים, ועל הודינו, מה נעשה קל וחומר? ומה לוויים שאין מומים פוסלים בהם, שנים פוסלים בהם? לגבי לוויים, המום לא פסל בהם, שנים פוסלים בהם, כהנים שהמומים פוסלים בהם, ולדין שיהיו השנים פוסלים בהם, לגבי הכהנים שהמומים פוסלים בהם, אז גם השנים יפסלו בהם, תבואו לומר, אשר ללוויים, מהמילה אשר, עוד הפעם, ולא אשר לכהנים. אז מהמילה זאת אשר ללוויים, זאת ללוויים, ואין אחרת ללוויים, דווקא שנים פוסלים בכהנים, שנים פוסלים בלוויים, ואין מום פוסל בלוויים. ומאיפה אנחנו יודעים ששנים לא פוסלים בכהנים, אשר ללווים ולא אשר לכהנים, דווקא ללווים בשנים וכהנים לא בשנים. אומרת הגמרא, יכול אף בשילה ובבית עולמים כן. היית חושב להגיד גם לגבי שילה, ששילה, ההבדל בין שילה לבית עולמים, כי אחרי בית עולמים לא היה אחרי מטר במות, מה שאין כן אחרי שילה כן היה יותר במות, אבל בכל אופן, בשילה ובבית עולמים לא היה את המושג של בכתף איסאו, הם היו רק שוערים, הם שוערים. תמוד לומר לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע. מתי יש כאן איזה גיל שעוצר אותם? יש, איך אומרים גיל שעוצר את זה? כאילו מתי יש... דדליין. לא דדליין, אבל כן, איך אומרים את זה בעברית יותר טובה? מתי יש... לא. מתי יש מניעת גיל, מה שנקרא? משהו כזה, מניעת גיל? לא אמרתי אלא בזמן שהעבודה בכתב... הגבלת גיל? הגבלת גיל. מתי יש הגבלת גיל? אז דווקא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע. מתי שאנחנו אומרים, זאת אשר ללוויים, בין 5 ו-20 שנה ומעלה יבוא לצבא צבא בעבודות על מועד, ומבין 50 שנה יבוא צבא עבודה, אז אנחנו אמרנו בין 30 שנה ומעלה, בין 50 שנה, כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת מסע באוהל מועד, אז רק כשיש את העבודת מסע ועבודת עבודה, יש הגבלת גיל. אומרת הגמרא, כתוב אחד אומר בין 5 ו-20 שנה ומעלה, וכתוב אחד אומר בין 30 שנה. אומרת הגמרא, פעם אחת אנחנו רואים, הפסוק אחד אומר זאת אשר ללוויים בין 15 שנה ומעלה יבוא לצבא צבא בעבודת עול מועד, ומצד שני עוד פסוק אחד אומר בין 30 שנה, איפה ראינו את זה ומעלה עד בין 50 שנה כל הבא לצבא לעבוד בעול מועד? אומרת הגמרא ככה, אי אפשר לומר 30 שכבר נאמר 25, ואי אפשר לומר 25 שכבר נאמר 30, אז תחליט, הכיצד 25 שנה ללמוד ו-30 שנה לעבודה, אבל מגיל 25 עד גיל 30 הם לומדים את המקצוע, מ-30 ועלה מתחילים לעבוד. 5 שנים ללמוד. אומרת הגמרא, מכאן לתלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו, 5 שנים,
שוב אני רואה, אז תנא קמא לומד מקרקע, בן אדם שהוא למד 5 שנים ולא רואה סימן יפה במשנתו, אז שוב אני רואה. רבי יוסי אומר לו, 3 שנים שנאמר, ולגדלם שנים 3 ללמדם ספר ולעשות גזדים. הכוונה, איזה תלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו, שוב אינו רואה, עלי בדי רבי יוסי רק 3 שנים. למה? כי נאמר לגבי הכסדים בדניאל חנניה מישאל ועזריה, שלקחו אותם ושמו אותם לפני נבוכדנצר, נבוכדנצר. אומרת הגמרא, אז הוא לקח אותם לגדל אותם כמה? 3 שנים ללמד אותם ספר ולעשות גזדים. אז אתה רואה שתלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו 3 שנים, אז שוב אינו רואה. שואלת הגמרא, ואידך, אני בדעת תנא קמא שהוא אמר 5 שנים, הנה ראית ש3 שנים נספיק כדי לדעת אם הוא לא רואה סימן בחם, שאני לשון כסדים דקליל, לשון כסדים זה קל יותר ולכן לא צריך 5 שנים. ואידך, אני בדעת רבי יוסי, הרי אנחנו ראינו שהיו 5 שנים לעבוד את הלווי, שהלווים היו צריכים 25 עד 30, שאני יכול את עבודה זה תקיפים. הכוונה, עבודה זה תקיפים. עכשיו, מה שאתה התקשה, אתה אומר רשי הקדוש, להוריד המשכן, לפרקו ולנטותו, להעמיד קרסיו, קרשיו, להשאיר לקורבן, בפה ובכלי, כל הדברים האלה יש הרבה עבודה. לוי היה משפחה מסוימת, אמרו לו חיים בך, את שאר הדברים נלמד הלווים עוד רגע. תנו רבנן כהן, מי שיביא 2 שערות עד שיזכין כשר לעבודה, ומומים פוסלים בו. הברייתא אומרת לנו ככה, ברגע שהכהן מביא 2 שערות, הכוונה פחות או יותר בגיל 13, עד שיזכין, מה זה להזכין, נראה לכמה בדף כ"ד עמוד ב', כשר לעבודה, ומומים פוסלים בו. בן לוי, מבין 30 ועד בן 50, קשר לעבודה, ושנים פוסלים בו. אז לגבי בן לוי, הוא קשר לעבודה, מבין 30 עד בן 50, שנים פוסלים בזה. באמת דברים אומרים בו אל מועד שבמדבר, כמו שאנחנו אמרנו שיש הרבה יותר עבודה. אבל בשילו בבית הלוי, אין הפסלים אלא בכל. עלי בדי שתת רשי, פשט רשי, מה שמסבירים, אין הפסלים אלא בכל, מכיוון שצריכים לבשם כולם, שיהיה כולם כל אחד כמו שמעלה כמן. על ידי שתת הרמב״ם, הוא נפסל, כשהוא יש לו נפסל בכל, אז הוא יכול להיות שוער אחרי זה. לפי רש"י, כולם צריכים להיות גם שוררים, וגם, הם יכולים גם לשורר וגם להיות שוערים. זאת אומרת, מה יכולת? אף על פי שברגע שקיבלת להיות שוער או משורר, גמרנו, אתה צריך להישאר באותו מקום. אבל שיחליפו אותך. אומרת הגמרא, אמר רב יוסי, מה יקרא? מאיפה לומדים את זה שנפסלים בזה בכל? אומרת הגמרא, כתוב, ויהי כאחד למחצצרים ולמשוררים להשמיע כל אחד. לומדים את המילה להשמיע כל אחד, אומר רש"י הקדוש שצריך לבשם את קולם שיהיה נראה ככל אחד. בטוח. אנחנו אמרנו עד שיסכים. הכוונה לגבי כהן, הרי שנים לא פוסלים בו, אבל עד שיסכים. אומרת הגמרא עד כמה? מה זה יסכים? אמר רבי אלעם, רב חנינה, עד שירתת. היינו יכול להיות בין 110. אם עדיין לא רואה את זה, בסדר גמור. אומר רש"י ידיו ורגליו רוטטים מעין כוח. תנא תמה, כתוב ככה. בעל קרי שטבל ולא הטיל מים, שיטיל טמא. כוונה, בן אדם שראה את שר החוץ האמריקאי, ג'ון קרי, ראה קרי, עכשיו אם הוא לא הטיל מים, שיטיל מים הוא יהיה טמא, ואז הוא צריך עוד פעם לטבול ולהרים שמשו. למה? מכיוון שיכול להיות שנשארו צחצוחי שכבת זרע בפנים, ואז שהוא הטיל מים זה יצא החוצה, וכל פעם שיצא קרי החוצה צריך לטבול עוד פעם ולחכות לערב שמש. רבי יוסי אומר, לא, בחולו וזקן טמא. בחולה ובזקן אנחנו חושבים שמה נשאר צחצוחים של שכבת זרע. אבל ילד הוא בבריא, טוב. אם הוא ילד, אז כל השכבת זרע יוצא, זה בסדר גמור. שואלת הגמרא עד כמה, מה זה נקרא ילד? אמר רבי אלעם, רב חנינא, כל שעומד על רגלו אחד, וחולץ מנעלו ונועל מנעלו. אם הוא עומד על רגל אחד, חולץ מנעלו ונועל מנעלו, זה נחשב ילד, נחשב עדיין צעיר. אמרו עליו רב חנינא, רב חנינא היה רופא, אתם זוכרים? שהיה בן 80 שנה והיה עומד על רגלו אחד וחולץ מנעלו ונועל מנעלו. הוא היה עומד על רגל אחד וקושר את הרגל השנייה, חולץ את זה. אמר רבי חנינא, חמין ושמן שסחתני אמי בילדותי, הן עמדו לי בעצם בנתי. החמין והשמן שאימא שלי סחה אותי בילדותי, הם אשר חזקו אותי והשארו אותי ככה בזקנותי. עכשיו נראה את כל שאר הפרטים. אומרת הגמרא תנו רבנן, נתמלא זקנו, ראוי לעשות שליח ציבור ולא לפי הטבע, ולישא את כפיו. הכוונה כזאת, אם נתמלא זקנו, הכוונה מדובר כאן לגבי זקן התחתון, אז מאותו זמן הוא יכול להיות שליח ציבור, ונרדת לפני התיבה, ולישא את כפיו. זאת אומרת, שליח ציבור ואז הוא יורד לפני התיבה, וגם כן, לישא את כפיו. עכשיו, אומר רש"י, מה זה שליח ציבור? הכוונה לתקוע שופר, לנדות, ולמנותו פרנסה לציבור. אבל זה אם נתמלא זקנו. עכשיו, ממתי קשר לעבודה? ממתי קשר לעבודת בית המקדש? מי שיביא 2 שערות. זה תנא קמא. אז תנא קמא אומר, שליח ציבור ממתי? נתמלא זקנו.
אז הוא שליח ציבור, הכוונה היא שהוא יכול לנדות ולתקוע בשופר ולנדות פרנס לציבור, לעבור לפני הטבע ולישא את כפיו. רבי אומר, אומר אני, עד שיהיה בן 20. מה, לעבודה או ל... הכוונה היא כזאת, לגבי עבודה עד שיהיה בן 20. אומרת הגמרא, אמר רב חיסא, מה הייתה מדרבתם שרבי דכתיב ויעמידו את הלווים בן 20 שנה ומעלה לנצח מלאכת בית השם. אז שם מדובר שם לגבי כהנים, נראה את זה עוד רגע אחד. אז נאמר, ויעמידו את הלווים מבין 20 שנה ומעלה לנצח מלאכת בית השם, צריך בגיל 20. ואידך, ליבד את הנקם, לנצח שני. לנצח מדובר שם כשהוא משמע שלעבוד עבודות כבדות שצריכים ניצוח הם בגיל 20, אבל לעבוד עבודת בית המקדש אין בעיה, אפילו בגיל בשתי שערות. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, והקרא בלווים כתיב, מה אתה מביא לראה לכהנים? זה מדובר שם לגבי לווים? אומרת הגמרא, כדבר בשועם הלוי, דאמר בשועם הלוי, ב-24 מקומות נקראו כהנים לוויים, וזה אחד מהם, והכהנים הלוויים בבני צדוק, אף על פי שצדוק היה כהן, ובכל אופן כינו אותם לוויים. אומרת הגמרא ככה, תנו רבנן איש מזרעך, אגב, לגבי נתמלא זקנו, זה נצטק להלכה, אומר התוספות, שבן אדם שיש לו שתי שערות יכול לעלות חזן, אבל לשים אותו חזן קבוע או להתפלל בתענית ומעמדות, הוא לא נעשה עד שיתמלא זקנו. אותו דבר גם כן לגבי ברכת כהנים, ברכת כהנים הוא יכול לעשות ברכת כהנים גם שהוא מתחת לגיבור מצווה, אבל הוא לא יכול לעשות את זה לבד, רק עם עוד מישהו. אומרת הגמרא, תנו רבנן איש מזרעך לדורותם, מכאן אמר רבי אלעזר, קטן פסול לעבודה ואפילו תם. עכשיו הכוונה היא כזאת, הפסוק אומר, והכהנים לבני צדוק ששמרו את משמרת מקדשי בתעות בני ישראל, עכשיו הם מה יקריבו עליי לשרתני ועמדו לפני להקריב לי חלב ודם, נאום השם אלוקים, רק שנייה אחת, והכהנים לבני צדוק, סליחה, דבר אל אהרון לאמור, איש מזרעך לדורותם אשר יהיה בו מום, לא יקרב להקריב לחם אלוהיו. אז מה זה איש מזרעך שלא יהיה בו מום? אז צריך להיות גם איש גם בלי מום, אבל אם הוא לא איש, גם אם אין בו מום, הוא פסול. אז זה מה שאומר, תנו רבנן איש מזרעך לדורותם. מכאן אמר רבי אלעזר, קטן פסול לעבודה ואפילו תם. מכאן למד רבי אלעזר שקטן פסול לעבודה אפילו תם. מאימתי כאשר לעבודה מי שיביס את השערות. אבל אחר הכהנים, אין מניחים אותו לעבוד עד שתהיה בן 20. אז עכשיו ככה. ראינו בברייתא שתנא קמא אומר, מתי הוא ראוי לעבודה? שיביס את השערות. אבל אחר הכהנים, אין מניחים אותו לעבוד עד שיהיה בן 20. אומרת הגמרא, איך נסביר את זה? הרי הבאנו מחלוקת תנא קמא ורבי. אני בדי תנא קמא שתי שערות, אני בדי רבי עד גיל 20. איכא דאמרי, הרבי, והפסול דה רבנן, לייטלי, הכוונה, מה שרבי אמר גיל 20, זה בעצם רבי. ושהוא אמר ככה, באמת מעיקר הדין הוא יכול משתי שערות. רק מה שהוא אמר מגיל, עד גיל 20, צריך לחכות, זה שאחיו הכהנים לא מניחים אותו לעבוד, ולכן הוא הכניס את זה. איכא דאמרי, אין פסול מדי רבנן, אבל יש עניין של נכבדות מה שנקרא. והיא אומרת הגמרא, ואיכא דאמרי רבי איתלי פסול מדי רבנן. אומרת הגמרא, באמת אליבא דרבי, רבנן גזול לפסול אותו, והרבנן, והברייתא הזאת היא הרבנן, ואפילו אליבא דרבנן, התחילו את זה לא, אבל דיעבד עבודתו כשרה, אבל בדיעבד העבודה שלו כשרה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, בוא נראה עוד הלכות חלה. שתי יסוד שכל אחד מהם נושא בפני עצמה, וכל אחד מהם לבדה אין שיעור חיוב בהפרשת חלה, הרי הם מצטרפות זו לזו לשיעור חיוב בהפרשת חלה, באחד בשתי אופנים. איך אנחנו יכולים לקחת שתי יסוד ולחבר אותם יחד כדי לחבר אותם כשי שיתחייבו? דבר ראשון, היסוד נוגעות דבוקות זה בזה. דבר שני, היסוד מונחות בכלי אחד כדי להלן. הכוונה היא כזאת, אפילו אם לא נוגעות זה בזה, אם הן יוצאים בכלי אחד. עכשיו, שתי היסוד שלי לא שכל אחד לפני עצמה, וכל אחד מהם אין שיוך חיוב בפרשת חלה. אלה היסוד נוגעות, אם היסוד נוגעות זו בזו, ודבוקות זו לזו מעט, באופן שיתול את אחד היסוד תתלש עם מעט בצק מהיסה השנייה הדבוקה בה. שתי היסוד מצטרפות זו לזו לשיוך חיוב בפרשת חלה. אם יש בשתי היסוד יחד שיוך אחר, הפרשת חלה חייבים להפרש מהם חלה. הכוונה היא כזאת. ברגע שהוא מדביק אותם והוא תולש את זה, נשאר חלק מהעיסה אחד על השני, אז הוא חייב להפריש חלה. טעם לכך שבאופן זה שהעיסה נוגעות דבוקות זו בזו, זה נחשב לעיסה אחד. עכשיו, אם בצירוף שתי הכמויות חייב הפרשת חלה, אז הוא מפריש. באמת דברים הוא כששתי עיסות אין של אדם אחד. אולם כששתי עיסות הם של שתי בני אדם, פעמים שאף כשהעיסות נוגעות דבוקות זו בזה, אינן מצטרפות לשיעור חיוב הפרשת חלה. בעניין זה יש כמה פרטי דינים, כמו שהתבהר להלן. בעצם אנחנו עדיין נמצאים ביסוד שנוגעות, שדבוקות זה בזה. בן אדם, אם זה שייך לבן אדם אחד, ודאי שהוא חייב להפריש חלה. ברגע שהחיוב חלה יתחבר על ידי שתיהם, שכל אחד בנפרד, הם לא. אבל מה הדין שייך לשתי אנשים, זה נראה מחר.